בואו נראה איזה עוד סיבה יש שגורמת להרבה מאוד נשים לחוות תסכול וחוסר מימוש, חוסר מימוש עצמי. אז מה זה מיקוד שליטה? זה שוב, זה ביטוי שאנחנו שומעות לא מעט. בואו נראה רגע איך זה קשור אלינו. מי מכירה פה את מודל המגרש? זה מודל או מטאפורה שהיא מאוד נחמדה לאיך אנחנו מתנהגות בחיים שלנו. אז אם ניקח לדוגמה מגרש כדורגל, מה יש לנו במגרש כדורגל? יש לנו שחקנים, מאמן, שופט וקהל. המאמן עומד על המגרש, נכון? צועק לשחקנים מה לעשות, נותן עצות, נותן הוראות וכו'. השופט מסתכל על כל מה שקורה ומחליט אם זה לפי הכללים, אם זה נכון, אם זה לא נכון, אם להעניש. קהל בכלל יושב ביציע, מדבר, מפצח גרעינים, צופה במשחק, לפעמים צועק לשחקנים או לשופט או למאמן, ובעצם רק השחקנים שפעילים במגרש, רק להם יש כוח להשפיע על התוצאה. רק הם יכולים לשנות את סדר הכוחות. והדוגמה הזאת בעצם כמו במגרש הכדורגל, ככה בחיים. זה חומר למחשבה, איזה תפקיד אנחנו לוקחות בחיים שלנו. האם אנחנו המאמן, אנחנו יודעות לתת עצות נפלא והוראות לכולם? האם אנחנו השופט, שאנחנו מסתכלות ושופטות וזה כן וזה לא? האם אנחנו הקהל, בכלל יושבות ביציע, מסתכלות על החיים שלנו ככה חולפים, אבל רק צופות בהם? או שאנחנו השחקן, אנחנו על המגרש ועושות דברים משפיעים על החיים שלנו. לפעמים אנחנו בתפקידים שונים בכל מיני תחומים, בתחומים שונים בחיים שלנו, לפעמים אנחנו ככה, לפעמים אנחנו ככה, אבל בגדול המטרה היא, מה שנקרא, להיות על המגרש. בואו נדבר רגע על ציפיות. על ציפיות מאחרים וציפיות מעצמנו. אז גם אם אנחנו נשים פרואקטיביות ובעלות יוזמה, יש לנו תמיד ציפיות לא מודעות, כי זה חלק מהטבע האנושי שלנו. אנחנו יצורים חברתיים, וזה מאוד לגיטימי, לעזור, להיעזר באחרים, זה אפילו אחד הגורמים להצלחה, וזה חשוב. אבל מתי זו בעיה? כשרמת הציפיות מאחרים היא גבוהה ולא מתממשת, ואז אנחנו חוות אכזבה. וכשאנחנו תולות ציפיות באחרים למשהו שיקרה לי בחיים, בעצם אנחנו מעניקות כוח לסביבה במקום לעצמי. ציפיות מעצמי הן חיוניות, כי הן חשובות, כי הן בעצם רואות בי את מקור הכוח למה שקורה לי בחיים, כשאני מצפה מעצמי. אז אני זאת שמשפיעה על מה שיקרה לי. גם פה אני אגיד בכוכבית, צריך להיזהר מציפיות גבוהות מדי, מה שנקרא פרפקציוניזם, שמביא לשיפוטיות עצמית, אבל זה נושא ענק וזה נושא להרצאה אחרת. בעצם מה אני רוצה להגיד? תחשבו על מכונת כביסה, כמה רעש היא עושה. מסתובבת ולא מגיעה לשום מקום. עכשיו, לעומתה גם מטוס גם הוא עושה רעש, נכון? אבל מטוס מאפשר לנו להמריא, לחצות יבשות וימים ולהגיע למחוז חפצנו. אז כשאני מדברת על מיקוד שליטה חיצוני, יש לנו הרבה רעש, אבל מהסוג של מכונת כביסה. זה הרעש שמכניס אותנו לתחושה של היעדר שליטה על חיינו, על חוסר אונים, חוסר מסוגלות. קורבנות, וכל זה מביא שוב להערכה עצמית נמוכה, ולתחושות של תסכול, מרמרות וכו'. שוב, כי כשאנחנו במיקוד שליטה חיצוני, אנחנו תולות בסביבה את מהלך החיים שלנו, את ההחלטות שלנו.
ובין אם אנחנו מודעות לזה או לא מודעות, בדרך כלל לא במודעות לדבר הזה, אנחנו מאפשרות לנסיבות לשלוט בנו, ואנחנו מטילות את האחריות על הסביבה, בכל מה שקורה לנו. אנחנו מעצימות את האירועים, ומאפשרות להם להשפיע עלינו, לעצבן אותנו, לתסכל אותנו, לתקוע אותנו, להשאיר אותנו חסרות אונים, כי אנחנו נמצאות במצב שאנחנו מגיבות למה שקורה, או מחכות שדברים יקרו לנו. זאת אומרת, במודע או שלא במודע, אנחנו באות בהאשמות, בטענות, בתלונות, וכשאנחנו בתודעת קיטורים, הם פועלים מתחת לפני השטח. כלומר, בתת מודע, הם משדרים לנו שאנחנו לא מסוגלות להתמודד עם הנסיבות, שאין לנו ברירה, וזה מחליש אותנו. אני בהמשך אדבר כמובן על מה אפשר לעשות עם זה. עכשיו אנחנו מדברות על רגע מה מפריע לנו, על מה מונע מאיתנו. אז גם פה יש לנו רשימה של תירוצים ותלונות ואמירות של מה אני כבר יכולה לעשות ואין לי שליטה על זה וככה זה ואני מוכרחה והיא כל כך הרגיזה אותי והיא גרמה לי לאבד שליטה, ובעצם כל השיח הפנימי הזה הוא כזה שהוא מוכוון לסביבה החיצונית. שוב, ואין לנו שום יכולת לשלוט על הסביבה החיצונית, אז אנחנו נשארות תקועות. כשהמפתח פה בעצם זה, עוד פעם, זה לא ואקום, אנחנו לא באמת יכולות לשלוט על כל דבר שקורה לנו בחיים, אין לנו שליטה, לא תמיד יש לנו שליטה על הנסיבות או על אירועים, אבל אנחנו תמיד יכולות לבחור איך להגיב להם, והדגש הוא על המילה בחירה. למה אני מתכוונת? אתן לכם עוד פעם דוגמה. תארו לעצמכם שאתם נכנסות לרכב ויש מוזיקה, תחנת רדיו, שהרדיו מכוון על תחנה מוזיקה שאתם לא אוהבות. אז מה תעשו? תמשיכו להקשיב למוזיקה כזו שאתם לא אוהבות, או שתיקחו יוזמה ותבחרו תחנה אחרת שאתם יותר אוהבות? אז זה נקרא מיקוד שליטה חיצוני, אם להישאר עם התחנת רדיו שאני לא אוהבת, אבל אני לא עושה שום דבר כדי לשנות אותה, או לוקחת יוזמה ועושה פעולות כדי לשנות את זה לתחנה ועם מוזיקה שאני כן אוהבת. וזה מביא אותי לנושא הבא. אני מגיעה לשאלה השלישית של מה אני בעצם רוצה ולמה זה חשוב. אנחנו לא תמיד מחוברות למה שאנחנו באמת רוצות. אנחנו הרבה פעמים יודעות מה אנחנו לא רוצות, ואנחנו לא עוצרות לחשוב רגע מה אני באמת רוצה. והשאלה הזאת היא שאלה מאוד חשובה. למה היא חשובה? כי אנחנו רגילות להיות ב-doing, ככה גם לימדו אותנו, אנחנו נעשה, אנחנו נתאמץ, אנחנו נעבוד ואנחנו נצליח. אבל doing לבד הוא לא מספיק להצלחה, כי כדי שהדבר הזה באמת יקרה, ה-doing הזה, התוכניות שלנו, הפעולות שלנו, אנחנו צריכות קודם כל להבין מה אנחנו רוצות, מי אנחנו רוצות להיות שם, קודם להחליט את זה ורק אז לפעול כדי להגשים, בסופו של דבר כמובן גם להשיג. כתבתי פה human being כדי להדגיש, אתם יודעות, המין האנושי נקרא human being, לא נקרא human doing, כי אנחנו בני אנוש, יש לנו רגשות, והמצב הרגשי, החיבור הפנימי הזה, משפיע מאוד מאוד על היכולת שלנו לעשות פעולות ולהגיע באמת לדבר הזה שאני רוצה. כי אחרת, או שזה לא מצליח, או שזה מצליח לזמן קצר מאוד. אז נתתי פה דוגמה של Waze. זה בעצם כשאנחנו לא באמת מחוברות למה שבאמת חשוב לנו בחיים, אז אין לנו מושג לאן לכוון אותם. זה כמו שנפעיל את ה-Waze ולא נכתוב שם לאן אנחנו רוצות להגיע. אז הוא לא יכול לכוון אותנו לשום מקום. אני שמתי פה משפט שאני מאוד אוהבת, שמרגיש לי שהוא מסכם, שתדעי מיד לאן את הולכת ומה את מחפשת שם. כי קודם כל, אני מאמינה ראיתם שאני אוהבת דוגמאות, אני אתן עוד איזושהי דוגמה,
פעם יצא לכם לעבור ליד אתר בנייה ולראות איך נראה אתר בנייה כשרוצים לבנות שם גורד שחקים? בדרך כלל, מה זה בדרך כלל? תמיד. קודם כל חופרים, בונים יסודות, יוצקים, בונים תשתית חזקה, נכון? ואחר כך אפשר לבנות גורד שחקים הכי גבוה ויציב שיש. אז בעצם הדוגמה הזאת משולה לשלוש יסודות בתהליך שאני עובדת איתו, שמדבר על מי, מה ואיך. קודם כל אנחנו נבין, התשתית זה להבין רגע מי אני, להכיר את עצמי לעומק באמת, להתחבר לכישורים שלי, למשאבים שלי, ליכולות שלי, ולהעלות את תחושת המסוגלות שלי. לבנות את הערכה העצמית שלי. להבין מה חשוב לי באמת, לא מה כדאי, מה משתלם, מה צריך, אלא להבין מה חשוב באמת לי ולא לאחרים. ולהבין מה מניע אותי, זה בעצם אבני היסוד שלי, שחשוב שהם יתקיימו בחיים שלי, כדי שאני אוכל להביא אותם לשלב הבא. שאלת המה, זה מה שדיברתי עליו קודם, זה בעצם בעולם שהכל אפשרי, אם הייתה לנו שרביט קסמים, האם היית יודעת מה את רוצה שיקרה? שאלות כמו מה אני רוצה, מה מלהיב אותי, מי אני אהיה שם, מה משמעותי בעיניי, איך זה ירגיש לי, זה שאלות שיוצרות בדיוק את החיבור הרגשי שמניע אותנו לעשייה, החיבור שדיברתי עליו קודם. הוא מייצר איזושהי תמונה עתידית, זה החיים שאני רוצה, שמשמשת אותנו כמו מגדלור באפלה לספינה בלילה, שלא יודעת בדיוק מה הים ומה החוף, אבל כשהיא רואה את המגדלור המנצץ מרחוק, היא יודעת מה הכיוון שלה, ולאן היא רוצה להגיע. ואחרי שאנחנו נבין את המה ואת המי, אנחנו נוכל לתכנן את הדרך לשם, ולהצליח להשיג את זה. המשפט הזה של ניטשה זה בעצם משפט מסכם מבחינתי. ניטשה אמר כל אדם שיש לו איזה למה יוכל לשאת כמעט כל איך. זאת אומרת, אחרי שאנחנו נכיר את עצמנו לעומק, נבין מה חשוב לנו באמת ומה אנחנו רוצות, כל איך כבר ייראה לנו אפשרי, וכל רשימת התירוצים האלה שדיברתי עליה בהתחלה תתפוגג, כי המוטיבציה הפנימית שלנו תהיה גבוהה, וכשיש לנו מוטיבציה ורצון, אז את הדרך אנחנו כבר נמצא. גם אם היא תהיה לא פשוטה, אנחנו נהיה מוכנות לשאת את האיך הזה.